את החינני, כתבה ריק זקן. איזה כיף שבאת חינני, נשבת כמו רוח אל עדן חלוני, הבאת בלון חייכני, אמרת הנה אני, ואתה חינני. אם יגידו חורף, תבוא עם עננים, תבוא עם רעמים וברק בעיניים, ואתה חינני. באפלולית של שלולית, מוצא צללית. אם יגידו קיץ, תצא עם הנצח חמה, תבוא עם גלידה טעימה. והגלידה נמסה לך בין האצבעות ומרוחה על כל הפנים, ואתה חינני.